בשנים האחרונות אבא התחיל לדבר באריכות על ילדותו במלחמה. פתאום זה קרה. עד היום למעשה הנושא היה די סגור, לא נגיש. אוסף של זיכרונות תלושים שהיו באים והולכים סביב יום השואה. ורק אם היית ממש שואל, או שנכדים עושים עבודות שורשים, גם אז תמיד בהסתייגות ועם הרבה, לא זוכר, לא יודע. לפני כמה חודשים ביקש אבא שנבוא איתו לפולין. אבא רוצה לחזור לפולין, פעם ראשונה מאז שנאלץ לברוח כילד. אני ניסיתי להניע אותו מזה. חששתי שיתרגש יותר מדי. אולי בעצם ניסע למקום יותר כיף, אם כבר התארגנו וכולנו נוסעים. אך הוא התעקש. הנסיעה הכניסה אותי לאט לאט לסוג של איזה אמוק לא ברור, להתעמק ולהבין סוף סוף, לחבר הנקודות ואוסף הזיכרונות התלושים לסיפור ילדותו של אבא. חלמתי על המשפחה, חלמתי, התעופפו לי, ככה, למרות שישנתי ככה חזק, התעופפו לי האחים שלי, שאני רואה אותם, את הבכור אני זוכר, את הקטנים יותר לא, הבכור יחזקאל. כן. ואני נמצא פה, זה קורע אותי. אתה רוצה לגשת לאגב? אבל רגע לפני, בוא נעצור רגע ונספר קצת על אבא, בעצם סבא, כמו שאנחנו מכירים אותו ברוב חייו. הוא נולד ב8 לאוגוסט 1938 בכפר קטן בשם טרנפקה בפולין. יעקב היה ילד חמישי למנדל ורוזה, הכי קטן. אח ליחזקאל, סימה, צבי ויצחק. לא באמת יודעים בדיוק באיזה יום הוא נולד. סבא מנדל החליט על התאריך. קצת משעשע, אבל כנראה שבעולם ההוא כך זה קרה לפעמים. בגיל 10, ב-1948, עלו לארץ יעקב והוריו, בארץ התאחדו עם סימה אחותו, והמשפחה המצומצמת התיישבה בחיפה. מנדל עבד, רוזה גם, ויעקב הלך לבית ספר, אך נאלץ לעזוב בגיל 14 ולהתחיל לעבוד עד הצבא. ב-1956 פרץ מבצע קדש. אבא היה בן 18, חייל צעיר בגולני בגדוד 12, חודשיים בצבא, בקורס מ"כים, כאשר פשוט שלחו אותם לחזית הדרום. הם לא הבינו כלום, רק חודשיים בצבא, והמפקד כיתה שלהם ניווט אותם ישר לתוך שדה מוקשים. אמיתי. אבא מספר שאנשים עפו והתפוצצו מסביבו, אז הוא הבין שהם מוקפים מוקשים. הוא עצמו גם עלה על מוקש. למזלו, הוא היה קטן ורזה, וזה היה מוקש נגד טנקים, והוא עצמו קליל מדי על מנת להפעילו. בנוסף עם כל הבלגן, הוא גם היו מופגזים על ידי כוחותינו. זרק את הרובה הצ'כי, תכלס ירה כדור בודד כל פעם, וחטף נשק אוטומטי קרל גוסטב, וגם מעדר רוסי משוכלל מאיזה חייל מצרי שכבר מחבק את מוחמד בשמיים. הוא התחיל לחפור חושה על ההגנה, את המעדר ואת אבא יש לנו עד היום. יעקב מסתבר היה גם גיבור לא קטן. חבר לכיתה שעמד לידו חטף כדור ליד הלב שחדר לריאה. יעקב גילה יוזמה ולקח קליע כדור ופלנלית מהר ודחף כדי לסתום את החור בריאה. בפקודה היה צריך לעזוב ולהמשיך להתקדם. עזב אותו מאחור. לימים קפץ בחיפה, על אבא ברחוב מישהו. זוכר אותי? אמרו לי בבית חולים שמי שדחף לי את הכדור והפלנלית לגוף הוא זה שהציל את חיי.
יעקב בעיקר היה נבוך. אחרי הצבא פתח בית מלאכה למזוודות בוואדי ניסנס בחיפה ביחד עם גיסו. קראו לו לא פחות ולא יותר זיפ צינרת יוזילבסקי. העסקים מתפתחים, ואבא חיפש תופרת לבית המלאכה סביב פרויקט חדש. שושנה דהן, בת ה-17 היפה, הגיעה והתקבלה מיד. כנראה בגלל שהיא מצטלמת רק בבגדי ים. לקח לאבא כשנה לחזר והם התחתנו בחתונה מפוארת בקזינו בת גלים. ב3 לספטמבר 1963. מנחם נולד ב-1964 והשאר היסטוריה. העסק מצליח, ואז מחליטים לעבור לכרמל משפרינצק. רק תכלס מנחם זוכר עד היום את הדירה בשפרינצק, גם עם העוף הציפור. ב-1967 פורצת מלחמת ששת הימים. כן, זה אותו משה דיין. אבא מגויס עם גולני לדרום, אמא בבית לבד עם שני ילדים קטנים, מנחם ותינוקת קטנה וחמודה, איריס. יעקב בינתיים עסוק בסלפי בתעלת סואץ. סחטיין עליו. מלחמת יום כיפור פורצת ב-1973. מנחם ואיריס כבר גדולים. אבא בצבא, פחד הקיומי אמיתי. ליאורה המתוקה נולדת ב-1 לינואר 1974. תעשו אתם את החשבון. ב-23 באפריל 1975 גם אני הצטרפתי. וזהו, עכשיו אנחנו שלמים, ועכשיו השאר באמת היסטוריה. בנימה אישית, אחד המשברים הכי גדולים שהיה לי עם אבא, זה היה שהתגייסתי לקרבי. כמו הרבה מחבריי רציתי הכי טוב ורחוק שאפשר. אבא חשש, פחד, הוא לא רצה. הוא רצה שאני אהיה טכנולוג, כמו מנחם, שהרוויח מקצוע לא אסכן את עצמי. הכל מובן. זאת הייתה מלחמת התשה, בסוף שחרר. כמובן שסיימתי, מסלול בצוללות היה הכי גאה בעולם. מרוב דמעות, לא באמת דיבר. כשהייתי חוזר במבצעים ארוכים, לפעמים שבועות, הייתי מוצא את אבא ישן בסלון, בישיבה על הספה, מחכה לי שיגיע. כשהגעתי כבר חיבק חזק, בדמעות שחרר אותי לנוח, ואת עצמו סוף סוף לישון. טוב, אז הגענו לוורשה, ואנחנו במשימה מאוד מאוד חשובה ורצינית. אבל שלא תחשבו לרגע שלקחנו את הכל יותר מדי ברצינות. כיף לנו ביחד, אכלנו טוב, ישנו טוב, התפנקנו, ועשינו חיים. 1, 2, ready, go! Go, son, big beats, holes in history is where you'll find me, is where you'll find all is love, is love, is love, is love. L-O-V-E, it's a mystery where you find me, where you find all is love, is love, is love, is love. ליאורה, נכון שהעיר מהממת? תגידי. איזה עיר מהממת? הורסת, נכון? מה יש לך להגיד על העיר? אני חושבת שאנחנו ממש מתנשאים כעירים. עילאים ו... One, two, ready, go! L-O-V-E, it's a mystery where you'll find me,
חוץ ממה שאנחנו אמרנו? לא הזמנו כלום בינתיים. תראה. לא. מה אמרנו? לא, אנחנו אמרנו את לביבת תפוחי אדמה, את קרפלח מטוגן אבל. קרפלח מטוגן שנחליט מה שאתם רוצות, ואת הנקניקיות. אוקיי, והוא מזמין גם את ה... נכון, הוא מזמין לו את הקרפלח שלו, אל תגיעי לו. זה פולניה. לא, שניהם מטוגנים. אבל רגע שוב, בוא נזכר ממש איפה הכל התחיל. מנחם זיפצינר, אבא של יעקב, שעל שמו בעצם קרוי מנדוק, הוא נולד בלנצות. מנחם לא הסכים להתחתן עם דודתו בלנצות, ובעצם עזב את לנצות לכפר קטן שנקרא טרנבקה. שם הוא הכיר את רוזה פליישר, לימים רוזה זיפצינר. הם התחתנו ונולדו להם 5 ילדים. תמיד חשבנו שלא היו למעשה הרבה חברים במשפחת זיפצינר. ככה גדלנו, רובם כנראה נספו בשואה. אבל ממה שמצאתי, היו לא מעט, גם בלנצות, גם בקרקוב וגם בטרנבקה. וזה לא היה פשוט למצוא קרובי משפחה, כי גיליתי שלמעשה זיפצינר, שכל כך ברור איך כותבים את זה בעברית, יש למעשה עשרות דרכים לכתוב את זה בשפה לועזית. ואיך שאנחנו כותבים או טוענים לשם, זה לא בדיוק איך שזה באמת. שורה תחתונה חברים, ככה רושמים זיפצינר. אין ויכוחים, זה השם. הוא הולך אחורה עד, מצאתי עקבות עד לאזור 1850. ויותר, ומתפרס על פני 3 יבשות, אירופה, ארצות הברית, דרום אמריקה ובסופו של דבר ישראל. אז משפחה מגוונת יש. יש משפחה פה ופה, ותראו אפילו פה. וכולם קשורים, כולם מתחברים לפולין, לכפרים, לאזור, והכל יצא משם. ומה לגבי המשמעות? זיפצן זה 17, את זה כולנו יודעים. וכנראה שיש פה משחק על 17. מתברר שזיפצינר זה להיות בן 17. זה להיות צעיר, נמרץ ומבולבל. מצאתי שזיפצינר זה כינוי באזור וינה שנקרא זיפצינר שלוסל, שמשמעותו פותחן בירה, כי למעשה קוטר פקק הבירה מתאים למפתח 17 סגור. מצאתי גם שזיפצינר זה בעצם כינוי לוועדה שנתנה את הבסיס לחוקה של גרמניה ב-1848, ובעצם הייתה הבסיס לרייך ולקייזר. מצאתי גם שזיפצינר זה כינוי למחוז בגרמניה, בו היו 17 כפרים. מחוז שהיה מפורסם ונשלט על ידי שליט רם מעלה, וכך הוא נראה היום. אבא, את מי אתה זוכר? את יחזקאל? רק את יחזקאל? רק שהוא כמה היה יותר גדול ממך? הוא היה יותר גדול מסימגה. אז בוא נחזור שוב אחורה. אבא נולד באוגוסט 1938 כבר לתוך המלחמה, סביב פלישת הגרמנים לפולין. רוב היהודים שהצליחו להבין מה קורה נמלטו מזרחה לצד הרוסי. זה היה מסע של מאות אלפי פליטים לתוך רוסיה. טרנבקה הייתה די קרובה לאוקראינה היום, ולמעשה מהר מאוד מצאו משפחת זיפצינר על 5 ילדיהם את עצמם באזור הרוסי. ה-NKVD, המשטרה החשאית הרוסית, בעצם הפנתה את הפליטים למקומות בהם רוסיה הייתה צריכה כוח עבודה, בזמן שרוב רובה של רוסיה היה עסוק במלחמה. התחנה הראשונה הייתה להגעה לנובוסיבירסק. משם הם הגיעו לטומסק,
ליערות. השגרה הייתה למעשה כזו. הגברים היו עסוקים בעבודה, ובפרנסה כל עבודה שמזדמנת תופסת. הנשים היו עסוקות בהישרדות ובאוכל ובטיפול בילדים. מנדל זיפצינר עבד בהתחלה בטומסק כשומר על חוטבי העצים. לאחר מכן עבר לעבוד כשומר במפעל סוכר. אבא היה עובד בבית חרושת לסוכר, והוא היה מסתכל ומגיע הביתה. וזה אני באמת זוכר טוב, מגיע הביתה, איפה הוא היה מחביא את קצת סוכר, הוא פרם בחגורה של המכנסיים, ובפנים היה מכניס קצת סוכר, מגיע הביתה, היה מוציא אותו. והאנשים לא היו גם טיפשים, הוא היה מחליף קילו סוכר ב100 גרם מלח. הוא ידע שהמלח יותר חשוב מהסוכר. הם ידעו. מטומסק המשיכה משפחת זיפצינר מזרחה עם זרם הפליטים. בסופו של דבר הגיעו לטשקנט שהוא באוזבקיסטן, ושם בילו את רוב זמנם. הייתי מסתובב עם אבא בכפרים, הוא היה עושה את הצפצפות מבמבוק, היה משיב אותי על הכתפיים, אני הייתי מצפצף. מה, אתה חלילי מהבמבוק? כן. אוקיי. והילדים היו רצים, האוזבקים הקטנים, תן לי. אני הייתי אומר, לכו תביאו פיתה, אתם תקבלו. היינו חוזרים עם שקית פיתות, וזה היה אוכל. בדרך הלכו לעולמם יחזקאל, צבי ויצחק, ממחלות ומרעב. יהי זכרם ברוך. ברוסיה, אני זוכר, כבר כן, הייתה לנו שכנה. שני ילדים קטנים היו בבית, חולים. אמא הכילה אותם מרק עוף. השכנה הזאת, שהייתה נכנסת אלינו הביתה, כל יום כמעט, הלשינה ל-NKVD, והיא הלשינה ל-NKVD שיש פה בית עם משפחה יהודית שיש ילדים חולים. וה-NKVD פחדו שלא יהיה מגפות, אז הם באו הביתה ולקחו את שני הילדים, והם אמרו שהם לא מכניסים אותם לבית חולים. ואחרי פרק זמן באו והודיעו לה ששני הילדים מתו. אז היא רצתה לראות אותם, לא נתנו לה איפה מה, אז קבלו אותם יחד. דיברה עם אמא שלי והיא אמרה, תראי, אני מכירה פה מנזר, ואת יכולה לקחת את שני הילדים הגדולים שם, להכניס אותם למנזר. שם יש אוכל, ושם הם יקבלו מה שאין לך בבית. וסימה גם הייתה מספרת לי, שהכניסו אותם למנזר, הם היו צריכים להתפלל, להצטלב, ואני, סימה אומרת, ואני הייתי מרשינה, זה לא מצטלב, זה לא מצטלב. ואוכל היה. והאח יחזקאל קיבל מחלת מעיים, והוא מת שם, במנזר. רוזה, עם שני הילדים שנשארו,
סימה ויעקב, המשיכה לשמור עליהם. מסרה את סימה ואת יעקב לשליח סוכנות על מנת להצילם. אמא, הלב שלה היה שבור, כבר מתו לה 3 ילדים. ואז היא אמרה, בבקשה, קחו את שניהם. אחותי הייתה זריזה, עלתה מהר לרכבת. אני התחלתי לעלות במדרגות, היו כמה מדרגות על הרכבת. פתאום מופיע המושיע, אבא שלי, ושאל איפה הילדים, שימה ברכבת. אותי הוא ישב, והוא צרח עליה וכעס. מה את נותנת את הילדים, את יודעת איפה, מה? והוא גם שמע, זה אבא סיפר, שקוראים לה מהרכבת, אבא, אני פה. והרכבת זזה. ונשאר הילד הקטן. בתום המלחמה, מנדל, רוזה ויעקב בלבד, מי שנשאר, עשו את דרכם מערב החזרה. הם הגיעו למחנה הליין שבאוסטריה, שעל בעצם האמריקאים תחזקו לטובת הפליטים. שם יעקב הלך לבית ספר פעם ראשונה. שם התחיל לחוות ילדות רגילה יחסית כמה שאפשר. משם המשיכו לרומא ובטיסה הגיעו לארץ. לימים מסיפורים אנחנו יודעים שסימה עלתה עם ילדי טהרן. זה היה בגדר סיפור, כי לפי אבא הם לעולם לא דיברו על זה. בתחקיר שעשיתי גיליתי שאמת זו. מצאתי תיעוד לכך שסימה הגיעה לארץ ב-1943 עם תאריך מדויק, ואפילו מסרה עדות לזיכרונותיה שנשמרת עד היום בארכיון. סימה עברה תלאות, סיפור ילדי טהרן ומפואר בפני עצמו, וסיפור הישרדות מדהים. ואת קולה לא שמענו לעולם, רק את שרידי הכאב הרגשנו, כולנו, בעיקר אבא. לאט לאט. זהו, זה מדריקה. אתה רואה אותה? כן. בכל השנים, אבא שלנו איש שמח, צחיק עד בכי, בעל הומור עצמי יוצא דופן, כישרון מדהים לגשת לכל אדם, דובר כמעט בכל שפה מה שצריך כדי למכור מטבח או סלון חדש. ואין דבר שמתקלקל שהוא לא יכול לתקן. מלתפור חור במכנסיים במכונת תפירה, אוברול מנוע בחנייה, כל מכשיר חשמל וכל רהיט בבית, וגם חפצים שווים שאחרים זורקים ואבא אוסף, מתקן ומכניס מהם חיים. אוכל לעולם לא יהיה חסר, וגם לא אהבה ונתינה אינסופית למשפחה כערך עליון, נטולת אגו ומשל, פשוט כך. בשבילנו, היית, אתה עכשיו, אתה תמיד תהיה לעוד שנים רבות, הלפיד בראש המחנה. מנצח.